היי, שלום לכולם, זאת רחל אגוזי. זאת מצגת מספר 5, וידאו סרטון 4. פה אני מראה לכם את הסיום, פחות או יותר, של הציור הזה. עשינו בעבודה הזאת טקסטורות של קרקל, שזה שברים כאלה. עשינו את זה עם דבק נגרים. הסברתי בווידאו הקודם את הכיוונים, אתם יכולים להסתכל ולראות שוב. אני חושבת שזה פחות או יותר סיום. אתם יכולים לצבוע בצבעים מאוד מאוד בהירים את הרקע, שיתאים לכחולים, לכתומים, לאדומים, לירוקים, שזה יהיה בהיר, או להשאיר את זה לבן. אתם יכולים לעשות סאבסקרייב בווידאו, זה יהיה בצד ימין למטה. אתם יכולים גם כן לכתוב מה דעתכם, אם למדתם משהו, אם אתם אוהבים את זה. אני עושה את זה בשבילכם בזמן ההסגר, כדי שיהיה לכם תעסוקה, ואני מקווה שאתם מאוד נהנים. כל טוב לכם, שיהיה לכם יום מקסים והרבה יצירות. זה טוב לבריאות.